הבעיה שלנו זה השפיעה המופרזת של גילאי ה-12-18. שם זה הבעיה ושם אנחנו חייבים למרכז את הפעילות שלנו. יהיו פה הגבלות מחירה בשעות הלילה, שאנחנו חושבים שזו הבעיה המרכזית. מ-10 בלילה, לפחות בהצעות כרגע שמתגבשות, עד שעות הבוקר לא תהיה מכירת אלכוהול, פרט כמובן לפאב. לכל ימי השבוע? כל ימי השבוע. פרט כמובן לפאבים או לאירועי שמחה כאלה ואחרים, או אירועי דת כאלה ואחרים, לא תהיה מכירת אלכוהול.